שי גל, האם אתה איתנו? העיתונאי, בוגר בית הספר לתקשורת הזה, האם אתה פה? אני פה. וואו, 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 אני מה פה. שלומך? בסדר, מה קורה? בסדר, בסדר גמור. אנחנו לא עושים הפסקה כי אנחנו יודעים שאתם בזום, אז מי שרוצה רגע להביא לו לשתות וזה וזה, שירגיש חופשי שאנחנו רוצים רגע להמשיך את זה. אז באמת הייתה לנו שעה מרתקת, ראית, היית איתנו, בתוך קצת העולם של סטורי טיינינג, קצת איזה מבט מאוד מאוד גדול על הסברה, וזהו, שי גל הוא גם בוגר בית ספר התקשורת, הוא ידבר איתנו גם על איך מספרים מלחמה, הוא עושה את זה, הוא חוזר, הוא שולח לי תמונות מהשטח לאורך כל הימים, אני חווה את זה גם מהצד שלנו כקולגות, והולך ומנסה לספר כמה שיותר את הסיפור, ואליו הצטרף אלעד שמחיוב, שהוא הכתב שלנו, הכתב של ערוץ 12 בעצם, בחדשות 12. שי, הבמה שלך. מעולה. אז אני רוצה לעשות שני דברים. קודם כל, תכף יצטרף אלינו, כמו שענבר אמרה, אלעד שמחיוב יצטרף אלינו, כתב חדשות 12 בלונדון, המגיש של אחד ביום. ככה ביקשתי מאלעד שיצטרף אלינו בשביל לקבל ממנו את הנקודת מבט של איך זה נראה באמת מבריטניה, מה שאנחנו לא כל כך רואים מפה, כי בסוף אנחנו מנהלים משהו אחד. אבל לפני שנדבר עם אלעד, אני רוצה לתת לכם משהו אחר. אני לא מתעסק בימים אלה בהסברה, אוקיי? אני מתעסק בימים אלה בלסקר את המציאות שיש פה, ונכון שחלק מהדברים שאנחנו עושים אחרי זה באמת הופכים לידי הסברה, ובכלל התקשורת בימים כאלה היא לא תקשורת ניטרלית, זאת אומרת אין בתקשורת הישראלית כלשהו בעד חמאס, זה לא דבר שקיים, וההפך, היא במידה מסוים, מידה רבה היא מגויסת למאמץ שיש. אבל, ופה אני רוצה דווקא לדבר שנייה משהו על אולי שתבינו רגע איך נראה העולם שלנו ואיך אני ניגש לסיפור דווקא בימים כאלה, בדרך שהיא לא שונה בשום דבר משאני ניגש לסיפורים רגילים. כי אני חושב שאחד הדברים שאסור לנו לשכוח, ואחד הדברים שרואים שהם אפקטיביים אחר כך גם בעולם, זה שאנחנו חייבים להתייחס גם לסיפור הנוכחי כאל סיפור, ולא רק כאל מאמץ הסברה. ובטח אתם כסטודנטים בתקשורת שהולכים לספר סיפורים, אסור לנו לשכוח את הדבר הזה, כי זה דבר מאוד מאוד מהותי בדרך שבה אנחנו ניגשים לסיפור. קצת שתבינו, החדשות, קשת נראית היום כמו ערוץ חדשות, זאת אומרת משדרים חדשות 24/7 מבוקר עד ערב, אין כמעט הפוגה. הייתה שעה של ארץ נהדרת בשבוע שעבר, כנראה שלא תהיה השבוע. הייתה שעה של הכוכב הבא, אבל שוב פעם, הרוב זה חדשות כל הזמן. איך הדבר הזה מתנהל? חברת החדשות עובדת על ספידים, עובדת 24/7. סתם שתבינו, המקורות מעבר לכתבים בשטח, אני רק פותח לכם, יש קבוצה של החדשות ששם אנשים מעלים כל הזמן רעיונות, אוקיי? ושתבינו שכל רעיון כזה בימי שגרה הוא כתבה בקלות, בסדר? סתם, אני מקריא לכם עכשיו, משפחה של חרדים שגרו בצרפת בגלל המלחמה, ירו עליהם ברחוב ועכשיו הם עולים היום לארץ, האם אתם רוצים לראיין אותם? דודו של סמר רועי וולף שנהרג בעזה מוכן לדבר. בלדה ל-14 שעות, מסמך מרתק ומיוחד, יובל פסנתרן בן 15, אחרי 14 שעות במעמד בנחל עוז, בקרב על ידית הדלת מול המחבלים, מבקר באולפן, מתרגם את התחושות שלו למוזיקה. כל הדברים האלה הם כולם כתבות אחת אחרי השנייה. ובעצם אנחנו צריכים לברור מתוך הדבר הזה מי יגיע לאולפן, מי לא. זה קבוצה שמתעדכנת כל הזמן. גם אנשים אפילו מעבירים את זה בצורה כל כך גולמית, שאפילו לא מספיקים לעבור ולבדוק את הסיפורים. אז זה רץ אחד לשני. ובכל זאת, אני כיום כתב אולפן שישי, ואני קצת בזירה אחרת. כי אני צריך להביא ביום שישי משהו שיש לו ערך מוסף שהוא לא בתוך המעגל הרגיל של הניוז. ואז נשאלת השאלה, מה מחזיק לשם? זאת אומרת, מה אתה יכול לצלם כבר ביום שני ושלישי, בידיעה שביום שישי הוא עדיין יהיה א' רלוונטי, ב' נותן איזשהו ערך אחר. אני חושב, אגב, גם בעולמות ההסברה, יש הבדלים בין מסרים מיידיים, טוויטים שמוציאים עכשיו, לבין מוצרים שהם הרבה יותר מתוחכמים ומושפעים ומשמעותיים. שגם להם, אגב, חלק מהכתבות שאני עושה תורגמו לאנגלית, ואז אני מאוד נוהג לשלוח אותם לאנשים שאני מכיר,
או למעגלים של משפיעים, שאז בן אדם יושב ורואה רבע שעה כתבה, אם הוא אכן הבאת אותו לשבת ולראות את זה, האימפקט הוא אחר לגמרי. הוא גם מתייחס למוצר הזה כמוצר עיתונאי. אני רוצה לתת לכם שלושה עקרונות. אגב, אני מניח שחלקכם מספרים סיפורים. מספרים סיפורים, זה לא משנה אם עושים כתבות או כותבים פוסטים. זה אותו דבר. ואני רוצה רגע להחזיר אתכם שנייה לעולם. גם חשוב להגיד רגע שי, שיש פה המון סטודנט, לא המון, אבל יש פה חלק מהסטודנטים שהם גם לא לתקשורת, רק מעולה. את המסע. מצוין, אז בכלל רלוונטי, זה לא משנה אם אתם עושים כתבה או כותבים פוסט, זה אותו דבר בדיוק. אני רוצה לתת לכם שלושה טיפים שהם רלוונטיים תמיד, ועכשיו הם רלוונטיים הרבה יותר, אוקיי? בשביל, כי בסוף אנחנו נמצאים בסייקל שקשה מאוד לבלוט בו. כמו שרודריגו הראה לכם קודם, הכמות אינפורמציה שיש היא אינסופית, וכמות הפוסטים שאנשים כותבים, מה הופך לוויראלי, יש המון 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 שאלות. אז יש מומחים גדולים ממני לוויראליות, אבל בלספר סיפורים ומה עובד בהם אני קצת מבין. אני רוצה להגיד לכם שלושה דברים שיכול להיות שהם מובנים מאליהם, אבל יכול מאוד להיות שלא, ואני רוצה רגע להזכיר אותם. הדבר הראשון הוא שיש הבדל אדיר בין לספר סיפור שראיתם בעיניים לבין לספר סיפור על משהו. אם אתם כותבים פוסט על הרעיון שראיתם עם מישהי, אחלה, אבל לפגוש אותה פנים אל פנים זה אירוע אחר לגמרי. עכשיו כן, בשביל לפגוש אותה פנים אל פנים לפעמים צריך להיכנס לרכב ולנסוע ויש אזעקות, וזה לא תמיד דבר נחמד ונעים, אבל אני לא חושב שיש דרך אחרת. אני אספר לכם דוגמה על עצמי. שבוע שעבר חזרתי מניר עוז, הקיבוץ ששליש מחבריו או נחטפו או נרצחו. ויש הבדל גדול בין הרגע שבו סיפרתי על ניר עוז לבין הרגע שבו הייתי בניר עוז. כי להיות זה לא שאני אומר שאני רוצה לשלוח אתכם לגלי ניר עוז, אבל זה נכון לניר עוז וזה נכון לכל דבר אחר. יש הבדל שאתה עומד מול הבתים השרופים האלה ורואה את זה במו עיניך, ושאתה יודע שיש פה 12 שניות להזעקה, ושאתה שומע את הדי הלחימה מעזה, ואתה רואה את זה מול הפנים. זה משנה אצלנו משהו. אני חושב שגם דובר צהל וגם המדינה הבינה את זה קצת באיחור, שצריך לשלוח את העיתונאים הזרים מיד לשם כדי שיראו את זה בעיניים. מי שראה את זה בעיניים, משהו נחרט לו. אגב, אתם גם לא תמיד יודעים מה יחרט. כשאני יצאתי מניר עוז, ופגשתי שם בן אדם מקסים, מהמם, שהיה עם שתי הבנות שלו בתוך הממד 8 שעות, והחזיק את הדלת 8 שעות ונתן להם אייפד שהם יצפו ביוטיוב בסרטונים כדי שהם לא יבינו מה קורה בחוץ. הוא אמר לי שני דברים עניינו אותי בעולם. אחד, זה שאני אצליח להחזיק את הדלת שלא יכנסו מחבלים, והשני, ששתי הבנות שלי, בנות 4 ובנות 6, אוקיי, לא יבינו מה קורה בחוץ. שהם יצאו משם ושלא תהיה להם חרוטה המלחמה הזאת בראש. שאני חושב כאילו, אגב, יש שם רגע שהוא סיפר שהתקשרה גרושתו, והיא אמרה אני רוצה להיפרד מהבנות, והוא אמר לה במילים כנראה לא כך יפות, אין מצב שאת נפרדת מהבנות, את לא מספרת להם עכשיו מה קורה, זה לא יקרה, הם כרגע חיות בעולם משלהם ואנחנו נשמור עליהם בעולם הזה, אוקיי? אני מבטיח לך שאני אעשה הכל כדי לשמור עליהם, אבל אנחנו לא נכניס להם את הדבר הזה מראש, וגם שהוא הוציא אותם הוא כיסה להם את הפנים. זאת אומרת יש פתאום, אתה בכלל פתאום מבין, רגע, זה בכלל רגע על הורות, על הבאות, כאילו זה מסר שמתחבר אליו כל בנם בעולם, הוא לא קשור בכלל לדבר הישראלי. וזה רגע שאפשר להבין רק שם. ומצד שני אני אומר לכם, שמה שקרה לי, שכשיצאתי מניר עוז, אז הדבר העיקרי שקרה אצלי זה שהעצב התחלף בכעס, התחלף בזעם. הוא התחלף בזעם על זה שכשכוחות צהל הראשונים מגיעים לניר עוז, השעה היא 13:30, יש שם יותר מ-70 חטופים, יותר מ-40 שנרצחו, משפחות שנשרפו בחיים, וכבר אין שם אף מחבל. המחבלים כבר חטפו, בזזו, רצחו, לקחו את הגופות של המחבלים שנהרגו בחילופי האש עם כיתת הכוננות, וברחו לעזה. כשאני יצאתי משם אמרתי לעצמי, וסליחה שזה לא מסר הסברה, זה פשיטת רגל מוחלטת של הצבא. זאת אומרת, זה פשיטת רגל של החוזה בין המדינה לבין האזרחים שלה. עכשיו, התחושה הזאת היא התחושה שאיתה אני נכנס חדר עריכה. ואני חושב שמי שיראה את הכתבה הזאת ירגיש אותה.
כי יש משהו שעובר רגשית על בן אדם, כשאתה יושב ומדבר עם מישהו מהמסיבה, אתה קולט אצלו משהו שאתה קולט אצלו, שאף אחד אחר לא היה קולט אצלו. עדיף פנים לפנים, אבל אם לא אז בזום, תנסו להעביר את החוויה לחוויה אישית, לא לחוויה מתבוננת, אוקיי? זה חוויה, זה מאוד מאוד מהותי. תנסו לקחת רבע שעה לפני ולדבר עם מישהו שהיה שם. לא רק לראות את הסרטון, החוויה שלכם כמי שיצרו את זה היא אחרת. גם שתנסו לשכנע בחול, החוויה היא אחרת לגמרי. השבוע הזמינו אותי, עוד לפני, זה הכל נראה כמו משנות דור אחרים, אבל ביימתי השנה סרט לנטפליקס, והשבוע היה הקרנה חגיגית של הסרט הזה בוושינגטון, ארגנה אותו השגרירות הצרפתית, 250 איש התכנסו מנאסה בשביל להקרנה, וכשעליתי בזום מהארץ פתחתי ואמרתי להם, תקשיבו, זה נראה לי הדבר הכי לא קשור לחיים שלי כרגע. וסיפרתי להם שתי דקות את הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו, על מאיפה חזרתי היום מניר עוז, ואני רוצה לספר לכם מאיפה באתי. לא היטפתי להם על הסברה. סיפרתי להם את הסיפור שלי. ואז בסוף השתמשתי באחד המשפטים שרצים מאוד חזק ברשת, ואמרתי להם, אני רק רוצה שתבינו שני דברים. Your Israeli friend is not okay, and your Jewish friend is not okay. Did you call him recently? זהו. לא הטפה. האימפקט של זה היה כל כך חזק, כי בסוף אתה רוצה לייצר משהו אישי, ושאתה מייצר משהו אישי הוא הרבה יותר חזק. תכף נראה אם אלעד על הקו, אבל... אלעד פה, פשוט לא רציתי להפריע לך. אלעד כבר פה, אלעד כבר פה. אני יכול להמשיך ולהקשיב לך שעות, אז אני פשוט לא... זהו, זה הבעיה, אני לא רוצה להרוס לך את היום. יש לי עוד שני טיפים, אני אחזור אליהם בהמשך, אבל רגע, אלעד, קודם כל אלעד, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו. בשמחה. אז אלעד, אנחנו קצת מחליפים תפקידים, בדרך כלל הוא מראיין אותי באחד ביום, אז הנה עכשיו אני יכול לנקום ולראיין אותו. אבל הבאתי את אלעד כי... בשביל מה שאמרתי לכם קודם, זאת אומרת, אני רוצה רגע שתעזבו רגע, תשמעו רגע ממבט ראשון של מי שנמצא שם ומבין את זה מהרחוב, אוקיי, את מה שקורה, כי בשביל להתאים את מה שאנחנו אומרים, אנחנו חייבים להבין את זה. אם אנחנו לא מבינים את זה, אז אנחנו לפעמים במסרים שנתקעים בקיר. אז אני רוצה לשאול אותך שנייה, לשאול אותך כמה שאלות, אבל אני אתחיל בזה של עזוב, ברמה האישית בהתרשמות שלך, איך זה נראה בבריטניה? מה קורה באמת ברחוב, בתקשורת, בבי-בי-סי? כן, זה הרבה שאלות שמנוגדות בשאלה אחת, כי כל דבר כזה הוא שונה. תראו, אני חי פה כבר 10 שנים בלונדון, ואני במסגרת התפקיד מסתובב הרבה ומכיר הרבה אנשים, בין אם יהודים, ישראלים, ושאינם מה שנקרא בכל רחבי אירופה, ומהחוויה שלי האישית ביום שבת כבר 7 באוקטובר, הראשונים שהרימו טלפון, הראשונים שכתבו, הראשונים שבאו לחבק ולשאול אם צריך משהו, זה חברינו המוסלמים. חברה שהיא במקום מלבנון, עוד הורים לילדים בבית ספר שהם במקום מירדן, עוד מישהו שהוא במקום מסוריה, הם הראשונים שהרימו טלפון ושאלו, איך אתם? אתם צריכים משהו? אנחנו איתכם. וזה קרה שנות אור לפני, אם בכלל חברינו האירופים, במרכאות, כן, הצברים האירופים, בכלל תרחו לשאול אם הכל בסדר, אם בכלל שאלו. אז זו הייתה החוויה הראשונה, שלי לפחות ברמה האישית. וזה דיסוננס מטורף, גם לשמוע את החברים המוסלמים, ש... יודעים על מה מדובר ומכירים את האזור, ויש להם חברים שהם פלסטינים אפילו, או משפחה. לשמוע איך הם מדברים ואיך הם מסתכלים על מה שקרה בשבעה באוקטובר, ואז מהר מאוד, כבר תוך כמה ימים, לראות את ההפגנות הענקיות ברחובות של אנשים שמצדיקים, שתומכים, שמחישים את מה שקרה. ואפרופו מה ששייגל אמר על הזעם, נדמה לי שיומיים או שלושה, אחרי 7 באוקטובר, התארגנה ההפגנה הראשונה מחוץ לשגרירות ישראל בלונדון. ואני הלכתי לספר אותה. והייתה הרבה התלבטות, כי זה היה אירוע די חריג שבו היו שתי הפגנות במקביל. בדרך כלל מה שקורה זה שיש הפגנה אנטי-ישראלית או פרו-פלסטינית, איך שתרצו לקרוא לזה, ביום שבת בדרך כלל, והיום של היהודים-ישראלים הוא ביום ראשון. ופה שתי ההפגנות קרו במקביל, כי זה הכל היה מאוד טרי. והייתה התלבטות אצלי לאיזו הפגנה ללכת.
ואמרתי, אני עם עצמי רוצה ללכת, בעבודה שלי במערכת אגב אמרו לי, מה שתחליט? אחת, מה שתיים, מה שתחליט? ואני עם עצמי אמרתי, אני חייב להבין ולראות, או פה מה שישר יגל אמר מהשטח, אני חייב לראות בעיניים ולשמוע, איך אנשים הולכים ומפגינים נגד ישראל, אחרי מה שקרה בשבעה באוקטובר, שהם כבר יודעים מה קרה בשבעה באוקטובר. והלכתי לשם, וראיתי קבוצה של כמה אלפים, והווריד התחיל להתנפח, והעצבים התחילו לדפוק, ולא ראיתי בעיניים, ועשיתי משהו שאני בדרך כלל לא עושה, ופשוט נכנסתי להארדקור של ההארדקור של המפגינים, כי אני לבד, אני הכל פה עושה לבד, אין לי צוות, אין לי צלם, אין לי אנשים שהמיתי ביחד. נכנסתי להארדקור של המפגינים הרעולי פנים, שזורקים חזיזים ומרביצים וקוראים קריאות נגד יהודים ונגד ישראלים, ונכנסתי לשם. והזעם אצלי היה כל כך גדול שבאמת אמרתי, לא אכפת לי מה יקרה. אני רוצה להיות שם, כי אני רוצה שהנוכחות שלי תהיה שם, ואני רוצה לראות מה ההארדקור האלה אומרים. והדיסוננס הוא ענק, דיסוננס הוא ענק. אנחנו רואים מאז הרבה הפגנות, הפגנות המוניות, הפגנות קולניות, הפגנות אגרסיביות. אנחנו רואים שהממשלות, אגב, לא רק הממשלה הבריטית, ממשלות בכלל מאוד תומכות בישראל, ברמה שהיא חסרת תקדים בהיקף שלה ובנוכחות שלה. ואני חושב ששני הדברים האלה בסופו של דבר פשוט יגיעו לפיצוץ, אנחנו כבר רואים את זה מחלחל לתוך הפוליטיקה המקומית, אבל ככל שהמלחמה תימשך, הראש בראש הזה שבין הממשלה והשלטון לבין ההפגנות הגדולות ברחוב, משהו שם יצטרך להתכופף. רוב הציבור אגב בסקרים, רוב הציבור תומך בישראל. זה נכון שאנחנו רואים תמונות מאוד מבהילות ומפחידות, אבל בסוף צריך לזכור שכשמאה אלף איש צועדים בלונדון, זו עיר של כמעט 10 מיליון איש. אז כמו שאמר לי אחד החברים שראה שזה קצת משפיע עליי ועל הקהילה היהודית, הוא אמר לי, תשמע, אתה רואה את המאה אלף, אבל אתה לא רואה את ה66 מיליון האחרים בבריטניה, שלא יצאו לרחובות. לא יודע אם זה ניחם אותי כל כך, אבל זה מה שהוא ניסה. זה בגדול, ממש בגדול. והבי-בי-סי, כמו שאמרתי אתמול בשידור, אחרי ששלחו לי איזה קטע של הרעיון עם הרצוג, שהם לא הכניסו, ראינו את הנשיא הרצוג 28 דקות, בסוף נכנסו 6 דקות, שזה בסדר. כולנו אנשי תקשורת, אנחנו יודעים ש... אנחנו עושים את זה גם. בדיוק, חותכים, לא מכניסים הכל. אבל משהו במה שהם לא הכניסו, לי לפחות גרם להרים גבה. אז שאלו אותי על זה אתמול בשידור, ואמרתי, תראו, מילא שהם מוטים נגד ישראל, מילא שהם נגדנו וזה, אבל הם פשוט עושים עיתונות לא טובה. וזה חטא שמבחינתי הוא בלתי נסלח. אבל דרך אגב, הסנטימנט הבריטי כלפי ה-BBC, כמה הוא שונה מהסנטימנט שלנו שכבר סימנו את ה-BBC כאויב האומה? תראו, אני חושב שאם מסתכלים על ה-BBC, זה מיקרו-קוסמוס של מה שקורה בכלל בבריטניה ובמקומות אחרים. הסכסוך הישראלי, עזתי, ישראלי, חמאסי, הוא נכנס ומשתלב לו בכל מיני בעיות ושסעים שיש בה בציבוריות הבריטית ממילא. כלומר, יש פה הרבה ביקורת על ה-BBC בימי שגרה, שלא קשור בכלל לעניין הישראלי. ה-BBC זה גוף שהבריטים אוהבים לסנוע. זה גוף שאם אתם זוכרים את רשות השידור שלנו הישראלית, הם משלמים עליו אגרה, יש המון תלונות על מה הם עושים, על איך הם עושים, מספיק שמישהו לא אוהב איך שהם שידרו את משחק הכדורגל של הקבוצה שהוא אוהד, אז הוא מוציא את כל העצבים שלו על ה-BBC. אז בהיבט הזה גם הסכסוך שאנחנו רואים עכשיו, המלחמה שאנחנו רואים אצלנו עכשיו, היא נכנסת כבר לתוך הקרקע המאוד פוריה הזו של אנשים שהם או בעד ה-BBC או נגד ה-BBC. יש כאן הרבה ביקורת גם בציבוריות הבריטית, זה ברור שהקהילה הישראלית ויהודית לוקחת את זה כמה צעדים קדימה, היא מרגישה ממש פגועה ונבגדת, אבל אני יכול להגיד לכם שגם הפרו-פלסטינים ארגנו הפגנה מול משרדי ה-BBC, והם טענו שזה תאגיד שידור ששולטים בו הציונים. זה ממש היה, זו הייתה הכותרת הרשמית. יש כזו קלישה שאומרת שכששני הצדדים מבקרים אותך, זה אומר שאתה עושה משהו טוב. אז ה-BBC מוכיח לנו, לפחות במקרה הזה, שכששני הצדדים מבקרים אותך, זה גם יכול להגיד שאתה פשוט עושה עבודה לא טובה לשני הצדדים. אבל לפחות מה, שוב, אני לא אובייקטיבי, אני לא מתיימר להיות אובייקטיבי בעניין הזה, ה-BBC לא עושה עבודה טובה, וברמה העיתונאית הכי בסיסית, מפשל. עזבו רגע אנטי-ישראלי, אנטישמי, מה שלא תרצו, ברמה העיתונאית הכי בסיסית לא לקרוא לחמאסניקים שביצעו את הטבח של 7 באוקטובר טרוריסטים, זה כמו להגיד שעכשיו יום שבת ואמצע הלילה. פשוט עיתונאית זה לא נכון. תגיד, בארצות הברית אנחנו רואים ירידה דרמטית באהדה לישראל בקרב צעירים. זה גם משהו שמרגישים בבריטניה?
חד משמעית, מרגישים את זה בכלל בכל אירופה. אני ראיתי כמה סקרים מאוד מעניינים בהיבט הזה, וזו נקודה למחשבה. ואני מודה שאני מעדיף לקחת את חצי הכוס המלאה ולהיות אופטימי, אבל אולי אני טועה. הסקרים מראים לנו בצורה מאוד ברורה, אני אצטט לכם סקר שנערך לפני כמה ימים בבריטניה. 66% מהציבור שנשאל בסקר חושב שחמאס הוא ארגון טרור. כלומר, אתם יכולים להבין מזה את כל ההשלכות שמסביב, בעד מי הוא תומך במלחמה, מה הוא חושב על הטבח והזוועות של 7 באוקטובר, אפשר להבין את הכל מהשאלה הזו. יש שם עוד איזה 60 ומשהו אחוז, או לא זוכר בדיוק את המספר, שאמר לא יודע, שפה שוב אפשר להגיד שלא יודע, זה אפשר לתת לזה כמה פרשנויות. יש גם לא מעט בריטים שלנו זה נשמע קצת הזוי, אבל פשוט לא מתעניינים במה שקורה במזרח התיכון. ובציבוריות הכללית ממש כמה פרומילים של אחוזים אמרו שחמאס הוא לא ארגון טרור. אבל כשנכנסים לפילוח לפי גיל, אנחנו רואים שבגיל 18 עד 24 יש הרבה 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 יותר מהנשאלים שענו שחמאס הוא לא ארגון טרור, והרבה יותר שאמרו שהם לא יודעים אם חמאס הוא ארגון טרור. אם אני זוכר נכון את המספר, במצטבר ביחד יותר מ-60% מהצעירים בני 18 עד 24 אמרו שחמאס הוא או לא ארגון טרור או שאינם יודעים. ובהיבט הזה, אנחנו רואים זה גם בצרפת, אגב, היה לפני כמה ימים סקר גדול של ארגון הקריף, ארגון הגג של הארגונים היהודים, שהראה בדיוק את אותם מגמות. ובהיבט הזה אפשר להיות פסימי ולהגיד שבעצם איבדנו את הדור הצעיר, ולהגיד שבעצם בדור הבא המנהיגים מהדור הזה יהפכו את המציאות להרבה יותר קשה עבור יהודים ועבור ישראלים, ומזה נגזרת גם מדיניות. אולי שווה איכשהו בכל זאת לנסות ולבטח את עצמנו ולרפד את עצמנו לפני שמגיע הדור הבא של הצעירים לעמדות ההנהגה. אני מעדיף להסתכל על זה גם בפן קצת יותר אולי נאיבי, אולי, וזה שכשאתה צעיר יש לך כל מיני אידיאלים כאלה שהם אולי מאוד יפים על הנייר ומאוד רומנטיים, אבל כשאתה מעט מתבגר, אתה נהיה גם קצת יותר ריאליסט, ואתה מבין את המציאות. והרבה מהצעירים האלה שהיום אומרים שחמאס הוא לא ארגון טרור, ויוצאים לרחוב, וצועדים, ושרים, וכדומה, כשהם יתבגרו, אולי גם ייפול האסימון. אבל שוב, הזהרתי מראש, אולי אני נאיבי. גם אל תהרוס פה. יש שאלות בצ'אט, אני רק אגיד אותם, שנתייחס אליהם. כן, תכף נגיד, רגע, שתי שאלות, ואז נפתח רגע לצ'אט. אני רוצה רגע לשאול אותך, מדברים על הסברה, מה עובד לפי מה שאתה רואה ומה לא עובד? אני אתחיל בחצי צעד אחור. אני עיתונאי, אבל בשלושת השבועות וחצי האחרונים אני פחות עיתונאי, או אני הכי פחות עיתונאי שהייתי ב-20 שנה האחרון. כעיתונאי אתה אמור דבר ראשון לבקר עם עצמך. דבר ראשון אתה צריך לשאול שאלות. מסקרנות, מביקורת, מאיזו תשוקה לחקר האמת, מה שלא תרצו. אני פחות שואל שאלות, אני מודה. מי שרואה למשל את הטוויטר שלי, הוא הפך להיות אך ורק באנגלית. והוא הפך להיות, אני מקווה או מנסה, פיד שנותן ערך מוסף לאנשים שהם לא בתוך הסכסוך, אבל הוא מאוד מאוד סבוע ולא אובייקטיבי ולא מתיימר להיות אובייקטיבי. הוא בכל הכוח בצד הישראלי. עכשיו, לתחושתי זה עובד. אני מרשה לעצמי לדבר במסגרת הזו שלנו כאן. אני חלילה לא אומר את זה כדי להפוך את עצמי לאיזה משהו שאני לא. יש הרבה הרבה אנשים טובים שעושים עבודת הסברה מדהימה בחודש האחרון. לטעמי זה עובד כי אני רואה את המספרים. אני רואה שלמשל הטוויטר שלי בשלושת השבועות האחרונים הגיע ליותר מ-32 מיליון חשיפות, שזה חריג, אצלי לפחות. אני שומע את התגובות ואת הביקורת, אני מתראיין בתקשורת הזרה לא מעט, וכשלפני שבוע ומשהו, לפני שבועיים ומשהו התראיינתי ברשת בריטית, רעיון שהיה טיפה אינטנסיבי, לא מאוד, אבל טיפה אינטנסיבי, וכשהגעתי אחר כך, הזמינו אותי שוב לאותה רשת, ראה אותי איזה עובד במה, ואמר לי, הרעיון שלך הקודם היה מעולה, אתה שכנעת אותי, אני איתכם. אז זה עובד. עכשיו, מה עובד ומה לא בהסברה? שוב, אני יכול לתת מהניסיון שלי בשבועות האחרונים. ואני מאוד מתחבר למה שאמרת, שייגל, על עניין השטח.
אני רואה הרבה אנשים מישראל שמנסים לעשות הסברה בעולם. מתוך איזו תפיסה שהם מבינים את הלך הרוח של העולם. לדוגמה, יעצו לי, אמרו לי, למה אתם תולים, יש כזו יוזמה מדהימה בעיניי, למה אתם תולים תמונות של חטופים בעולם? תתלו תמונות של מעשה זוועה, תתלו את התינוקות השרופים, תתלו את הגופות החרוכות, תתלו את הראשים הקרוטים. בהיגיון אולי זה נשמע הגיוני, ברציונל, מי שקצת מכיר את התרבות האירופית לפחות, מבין שזה פשוט לא עובד, זה לא אפקטיבי. ובהיבט הזה אני מהר מאוד ראיתי שהניסיונות שנמשכים עד היום של ישראל למצב את חמאס כנאצים, זה פשוט לא עובד. זה לא עובד כי יש פה כבר יותר מדור, כבר שני דורות, שהנאצים עבורם זה משהו שכתוב בספרי ההיסטוריה. הם לא מכירים את זה, הם לא מרגיש, זה לא מייצר אצלם רגש. זה דבר ראשון. דבר שני, נאצים כבר הפך להיות איזו מילה שגורה שמשתמשים בה למכלול שלם של דברים, מהימין הקיצוני והשמאל הקיצוני ומה שלא תרצו, נאצי כבר הפכה להיות, עם כמה שזה נורא, איזו מילה שהיא בשגרה. ובסופו של דבר, האירופי הממוצע, הוא רוצה להבין למה זה נוגע בו. במשך שנים, ואני זוכר את הסרטונים, של מה אם היו נופלים טילים על לונדון, מה אם היו נופלים טילים על פריז, מה אם היו לכם 15 שניות ללכת למקלטים המוגנים באמסטרדם. ניסינו ככה, אני אומר ניסינו, ישראל ניסתה, לרתום את האירופי ברחוב ולהגיד לו מה שקורה לנו יכול לקרות גם אצלך, או בוא תתמיין איך כולנו בעצם תחת אותה מתקפה. זה ממש לא עבד, זה פשוט לא עבד. האירופים רואים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני כמקשה אחת. הם לא מבינים מה זה חמאס, ומה זה הרשות, ומה זה הפלסטיני הממוצע. מבחינתם זה ישראל נגד הפלסטינים, זה מבחינתם טנקים נגד מיידי אבנים, זה מה שזה. ופה אני חושב שיש לנו הזדמנות לעשות משהו אחר. כי א', המעשים האלה שראינו בשבעה באוקטובר, הם מעשים שהאירופים מכירים. אתם יודעים, יש איזה סלוגן שרץ, The West is next. אני פחות מתחבר אליו, למרות שאני כן מתחבר למסר, אני פחות מתחבר לסלוגן. The West is not next. הטרור האיסלאמיסטי הקיצוני כבר כאן באירופה כבר לא מעט זמן. ראינו פיגועים נוראיים של דאעש שיצא לי לסקר את כולם בעשור האחרון. האירופים יודעים מה זה טרור, הם פשוט לא עושים את הקישור שהטרור שלהם זה הטרור שלנו, זה הכל. אבל בשבעה באוקטובר ראינו דברים שהאירופי מכיר, כי הוא חווה את זה, כי הוא מכיר את זה מדאעש. אז בהיבט הזה, להשוות את חמאס לדאעש, הרבה יותר אפקטיבי מאשר להשוות אותם לנאצים, למרות שכאילו כל יהודי וכל ישראלי שאתה אומר לו נאצי זה עולם ומלואו, אבל האירופי לא. והדבר השני, שאני לפחות מזהים, זה שמה שגורם להרבה הרבה אמפתיה וחשש אצל האירופים, זה בדיוק מה שקורה ברחובות, אותן הפגנות של 100,000 איש ועשרות אלפי אנשים. האירופי הממוצע מסתכל החוצה, והוא רואה אנשים שקוראים לג'יהאד, ולאינטיפאדה, והם מסתובבים רעולי פנים וזורקים חזיזים, והם הולכים עם דגל חמאס ודגל דאעש ודגל אל-קאידה. והוא אומר, רגע, הדבר הזה לא קורה בישראל, הוא קורה אצלי ברחוב פה ליד הבית. האנשים האלה שצועקים עכשיו ג'יהאד ואינטיפאדה, אולי עכשיו מדברים על ישראל, אבל כשתיגמר המלחמה, הם חוזרים לגור פה בדלת ליד. ומה, ופתאום האג'נדה הזו שלהם תיעלם? ופתאום הם יהפכו להיות בריטים או צרפתיים או הולנדים תורמים לחברה שרוצים שלום וחיים משותפים ביחד? אז הדברים האלה גורמים לאירופים לחשוב, וזה מאוד עובד בעיניי. זה מאוד עובד כי בסוף המטרה, כמו שאני רואה אותה, היא להסביר לעולם שהמאבק שלנו הוא לא מאבק שלנו. הוא מאבק של כולם, והוא מאבק של טוב נגד רע, של דמוקרטיה ליברלית מול טרור, ואור מול חושך, מה שלא תרצו, ושמי שרוצה להיות בצד הנכון צריך להיות איתנו. זה לא קל, כי ישראל הפכה להיות איזה טרנד כזה, אתם יודעים, זה מין כרטיס ביקור של אם אתה צעיר ואתה רוצה להיות בצד הנכון, אז אתה תומך ב-BLM, ב-Black Lives Matter, אתה תומך ב-MeToo, אתה תומך בסביבה, ואתה תומך במאבק הפלסטיני. זה איזה סל כזה, זה כרטיס ביקור כזה של אני פרוגרסיבי, ליברל, בצד הנכון, נאור וכדומה. אנחנו צריכים להוציא את זה, להוציא את ישראל מהמשוואה הזו, לפחות בכל מה שקשור לחמאס. רוצים לתמוך בזכויות של פלסטינים, תתמכו, יאללה, אנחנו נצטרף אליכם. אני אעמוד ואני אצעד איתכם. אבל זה לא יכול לקרות כל זמן שיש ארגון טרור דאשי שהוא חמאס. וזה מסר שהוא מורכב, זה אולי נשמע קצת מופשט כמו שאני מתאר אותו פה,
אבל קחו בחשבון כשאתה מדבר עם אירופים, הם לא חיים את זה. הם לא אין להם חבר שעכשיו נלחם בעזה, ואין להם בן דוד שעכשיו נחטף, ואין להם קרובת משפחה שנרצחה. עבורם זה חדשות חוץ. וצריך להשתמש בהרבה כלים שגם שייגל דיבר עליהם, הרגש, הסיפור האישי, העובדות, הרציונל, התמונות, סל שלם של כלים כדי לגרום להם להרגיש. בסוף אנחנו רוצים שהם ירגישו, לא שהם יבינו, שהם ירגישו, ומהרגש תבוא גם ההבנה. ורגע, ובהיבט הזה, מישהי גם שאלה פה בצ'אט, תמונות הזוועה, אפקטיביות או לא? במידה מסוימת, אבל לא יותר מדי. אני חושב תראו, גם לנו כישראלים, אני אספר לכם רגע, זה אנקדוטה קטנה שאני עדיין מתלבט איתה. ביום חמישי, הקרוב, מחר, יש הקרנה של אותם 47-48 דקות סרטון זוועה שמראים לעיתונאים הזרים, יש הקרנה לעיתונאים בריטים. והוזמנתי. ואני נורא מתלבט. אני נורא מתלבט אם ללכת או לא. אני מרגיש שראיתי כבר המון סרטים, אני מרגיש שראיתי כבר את כל התמונות האפשריות, ואני ממש ממש מתלבט מה לעשות, אני באמת לא יודע. וזה אני, מי שחי את זה, מי שדיבר כבר עם עשרות משפחות, והיה בקשר פה עם משפחות חטופים. אז אני חושב שבמידה מסוימת זה עובד, אבל צריך מאוד מאוד בעדינות להשתמש בזה. כי זה יכול להגיע למצב שבו, אם אני אומר, יכול להיות שאני לא אוכל לעמוד בדבר הזה, אז בטח שמישהו שאין לו קשר, יגיד, למה אני צריך לראות את הדבר הזה? לא רוצה לראות את זה, תעזוב אותי. כלומר, זה כבר יהיה קאונטר אפקטיב, זה כבר יעשה איזה רתיעה, איזה דחייה. זה חשוב להמחיש מה היה שם, וזה חשוב גם להוכיח, תשמעו, אני לא יודע אם אתם כולכם מודעים לעוצמה של הקמפיין של הכחשת הטבח של 7 באוקטובר. זה מטורף. זה מטורף, ברמה שכשתוראית אורי מגדיש יצאה משבי חמאס, יש פרופילים ברשתות החברתיות שניתחו את הלק שלה, ואמרו, הנה הוכחה שהיא לא הייתה בשבי, כי הלק שלה שלם. ואז צבא של מגיבים יהודים הסבירו לאנשים האלה מה זה לק ג'ל. הגענו לרמות כאלה. והקמפיין הזה חשוב להילחם בו, עם תמונות ועם סרטונים, אבל זה איזון מאוד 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 דק, צריך בעדינות גדולה לדעת ולהרגיש מתי אתה כבר עובר את הגבול, מתי אתה כבר מגיע למקום שבו זה כבר נראה שאתה דוחף לאנשים לגרון את התמונות האלה, אנשים כבר לא ירצו לראות, לא ירצו להסתכל, ואני אגיד לכם עוד משהו שחשוב לקחת בחשבון. אנחנו הישראלים לא כל כך מודעים למה שקורה בעזה, אוקיי? כי אין לנו קשב לזה, אני מודע גם לי. מודה שכרגע בסדר העדיפויות שלי המשבר ההומניטרי בעזה והתמונות של הילדים והמשפחות לא במקום מאוד גבוה, לא במקום מאוד גבוה, אבל העולם רואה את זה, כי העולם הוא לא אמוציונלי והוא לא בתוך המלחמה הזו כמון, ואני לא בטוח שאנחנו רוצים להתחיל ולהיכנס למלחמת תמונות קשות, למלחמת תמונות זוועה. לא בטוח שמשם תגיע הבשורה הגדולה שלנו בכל מה שקשור להסברה. בטח ככל שהמלחמה הזו הולכת ונמשך. זה סתם כמה נקודות שווה לחשוב. זה דרך אגב טיפ נהדר. אני אתמול בערב ישבתי, ואשתי רצתה לזרוק עליי דברים, שצפיתי באל ג'זירה שעה, אוקיי? היא אמרה לי, מה אתה צופה בזה? אתה... וזה, אמרתי לה, אני צריך להבין. אני ממליץ לכולם, יש לכם את הכל בזה, תראו קצת CNN, קצת אל ג'זירה, זה באנגלית, קצת יש פרנס 24 באנגלית, תבינו רגע איך האירוע הזה נראה, חייבים להבין בשביל לדעת עם מה מתמודדים באופן עקרוני. טוב, אינבר, את רוצה שאני לקחת עוד שאלות? כן, אפשר קצת שאלות של סטודנטים, היה פה את אנדרי, שנורא רוצה מקודם לשאול ולא יכולתי לתת לו בהזדמנות הקודמת, יש לך את זכות הראשונים. באמת הייתה לי שאלה בנוגע להסברה, דיברנו על סכסוך ישראלי פלסטיני, כאשר הפרופגנדה הבינלאומית כבר עברה את השלב ונכנסה לתוך האנטישמיות, הסתה לאנטישמיות, ולא בהכרח ישראל ועזה. ואנחנו
מתמודדים עם זה? זאת השאלה שלי. אני גם אוסיף לזה משהו שעלה בצ'אט רגע אילן, ששואלים, אומרים אולי דווקא השיח האנטישמי שיש פועל לטובתנו, זאת אומרת כל היהודים לפח, כל השיח הזה, האם גם יש לו איזה אפקט חוזר שהוא עוזר לנו באיזשהו מקום להסביר את העובדה שהסיפור שלנו קצת נמחק פה? כן. זה אולי קצת לא נעים להגיד, אבל כן. תראו, יש כאן פחד גדול בקהילות היהודיות. אמיתי. אני מכיר, ראיתי, דיברתי, חוויתי, ואנשים הורידו מזוזות. זה דבר שכמעט בלתי נתפס שאנחנו אומרים אותו בשנת 2023. אנשים יהודים הורידו מזוזות מהדלתות. והשיח האנטישמי הוא מתחבר למה שאמרתי מקודם. לזה שהאירופי רואה את מה שקורה לו ברחובות. האירופי הנאור, זה שתומך בפלסטינים והוא נגד ישראל, הדבר האחרון שהוא רוצה זה להגיע לגבולות האנטישמיים. כי זה כבר crossing the line, אוקיי? זה כבר שם אותו בצד הלא נכון של המשוואה. ולכן כשאני הייתי בהפגנות, אוקיי? אז אמרו לי, אתה יהודי? אמרתי, כן. אוקיי, אבל אתה ציוני? כלומר, מבחינתם המבחן זה אם אתה ציוני או לא. עכשיו, לצערי, יש הרבה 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 קבוצות של אידיוטים שימושיים, מה שנקרא, יהודים, שמשתפים פעולה עם הדבר הזה. אני כבר לא מדבר על נטורי קרתא, שזה נזק אדיר, שאנשים בכלל לא מבינים כמה הקבוצה הקיצונית הזו עושה נזק ליהודים בעולם. כי מבחינת אולי רק תגיד מה הם עושים, כי לא בטוח שכולם יודעים. אין בעיה, נטורי קרתא זה פלג סופר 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 קיצוני ביהדות החרדית, הם נראים כמו החרדים שאנחנו מכירים מבני ברק ומאה שערים וכדומה, אבל התפיסות שלהם הן אנטי-ציוניות מובהקות. מדובר בקבוצה שהיא הולכת ונפגשת עם חמינאי והאייתולות באיראן, שהיא מתנגדת למדינת ישראל כי לפי הבשורה לא צריכה להיות מדינת ישראל עד שיגיע המשיח, והם בקו הראשון של כל ההפגנות האנטי-ישראליות, תמיד ועכשיו במיוחד. עכשיו, כשהאירופים רואים אותם, הם אומרים, הנה יהודים, וזה הטיעון, הם אומרים, הנה, אפילו היהודים אומרים שלא מגיע לכם מדינה. ויש הרבה קבוצות של יהודים שנושאים שלטים ואומרים, אנחנו Jews against the occupation, או Jews against the genocide in Gaza, או מה שלא תרצו. כן, יש כאלה בארצות הברית היום, בעיקר בהפגנות של ה-Jewish Voice. אז גם פה, אתמול קבוצה ענקית של מפגינים פרו-פלסטינים פשוט השתלטה על תחנת ליברפול סטריט, תחנה גדולה מאוד, תחנת רכבות, שישבה שם בתוך האולם הענק, כאשר השלט הכי גדול שהיה שם זה Jews against occupation או משהו כזה. אז הקבוצות האלה בעצם עוזרות לאותם מפגינים להגיד, אנחנו לא אנטישמים, הנה, יש פה יהודים שהם איתם. אבל בהיבט הזה, כששומעים את הקריאות חייבר חייבר, אוקיי? יהודים, הצבא של מוחמד בדרך אליכם. חייבר זה המקום שבו נשחטו יהודים על ידי כוחות מוסלמים. כאשר עומדת אישה בברמינגהאם עם שלט, והשלט הזה אומר, עכשיו כולנו מבינים למה העצים והאבנים ילחשו. יש קטע, אחד החלקים של הקוראן, שמדבר על מלחמה בין מוסלמים לבין יהודים, שהיהודים התחבאו מאחורי העצים והאבנים, ואפילו העצים והאבנים ילחשו למוסלמי ויגידו לו, הנה היהודים מתחבא פה. וכאשר יש ברשתות החברתיות תמונות של היטלר, ובאופן כללי עכשיו יש מהלך שהוא מדהים בעיניי, אני גם הייתי קצת שותף לו, לקחת את הקריאה הזאת, From the river to the sea, Palestine will be free, שזו בעצם הקריאה של ההפגנות, זה השיר שהם שרים, ולומר שזו קריאה אנטישמית. זה דבר שלא קרה עד היום, לא הצלחנו לעשות את המעבר הזה ולהסביר לאירופים שזו קריאה אנטישמית, עכשיו זה קורה, זה קמפיין, הוא לא קמפיין כי זה נעשה באופן אורגני, אבל זה כבר כמה אנשים מובילי דעת קהל משפיעים שמנסים לדחוף את המסר הזה, זה הגיע ממש עד לרמות הכי גבוהות של הממשלה, אז יש פה כל הזמן קרב שבו היהודים מנסים לומר, חבר'ה, זה לא נגד ישראל, זה נגד יהודים, ותבינו שהדבר הזה שם אותם בצד הלא נכון של המשוואה. הם כמובן מנסים להראות ההפך. ובהיבט הזה, מה שראינו בדגסטן, שהיה מזעזע, זה פשוט הפך לי את הבטן, היה קריאת השכמה. כי כשפה מדברים בלונדון על globalizing the intifada, להפוך את האינטיפאדה לגלובלית, ככה זה נראה.
זה מה שזה אומר. וכשמשתמשים בזה, שוב, להגיד שמשתמשים באנטישמיות זה נשמע קצת ציני, אבל כן, משתמשים בזה. אין ספק שזה עוזר לנו להעביר גם את המסר ולהגיד, האנשים האלה הם לא נאורים ופרוגרסיביים ובצד הנכון כמו שהם מציגים את עצמם. וכמו שאמרתי, בהפגנות מבינים את זה, מבינים שזאת נקודת התורפה שלהם. אפילו בן אדם כמו ג'רמי קורבין, שהיה יושב ראש הלייבור, מועמד לראשות הממשלה, מיהר, שלא מיהר לגנות את הטבח ואת כל המעשים של חמאס, מיהר מאוד אחרי האירועים בדגסטן לצייץ ולהגיד שהאנטישמיות לא מקובלת. מבינים שם שזו נקודת תורפה. אז זה מדהים, זה מרגיש כמו ניתוח כירורגי מסוים. תשמעו, זה נשמע, רק אני, בוודאי, אני רק אגיד עוד משפט, זה נשמע ציני וקר ואנליטי, ובסוף זה חיים של אנשים, ואנשים פה ממש מפחדים, אבל במלחמת ההסברה, וזו מלחמה, כמו שבמלחמה האמיתית, כל תחמושת שאתה יכול, אתה תשתמש בה, בין אם זה סכין, או רובה, או טנק, או מטוס, גם במלחמת ההסברה אין ברירה. אלעד רצה לשאול, נכון? מי שרוצה, כיף. כן, שומעים אותי? כן. אתמול בבוקר בתוכנית רדיו הייתה איזו מישהי אנגליה שסיפרה שהבן שלה, הבן ששדליק איזה משחק מחשב, וצצו לו תמונות של הילדים החטופים, והיא ממש נבהלה מזה וזה. אז רציתי לשאול, כאילו, מי מפקח על זה, וכאילו, אתה יודע, זה יכול עוד יותר אפילו ליצור אנטי, אם זה לא במקומות הנכונים, אז כאילו, אם אתה יודע על זה משהו, או ששמעת על זה משהו, כאילו, באנגליה. תראו, יש קמפיינים של פרסום, ביוטיוב לדוגמה. אני ראיתי איזה וידאו של קרובת משפחה של חטופים שמדברת, בפרסומת, פתאום. זה קורה, אני לא יודע מה זה משחק מחשב, אולי הוא בדיוק ראה יוטיוב או משהו כזה, זה גם נכון בטלוויזיה, זה גם בטלוויזיה האמריקאית, אגב, יש סלוטים כאלה שפרסומים. גם פה, ברגע שהבינו שתולשים את הפוסטרים, אז כמה יהודים עשירים התאגדו והתחילו לפרסם על שלטי חוצות. וזה בדיוק מתחבר למה שאמרתי מקודם, אנחנו צריכים להיות פה מאוד עדינים, כי זה יכול להתהפך עלינו. להראות תמונה של ילד חטוף ולכתוב, הוא בן 3, הוא כבר מוחזק כך וכך ימים בעזה, יכול להיות שמישהו ימצא שזה פוגע בו או מפחיד אותו, אף אחד לא יבוא בטענות. אם אנחנו כבר נחצה את המקום הזה ונתחיל להראות תמונות קצת יותר גרפיות, שם כבר הדבר הזה יכול להתהפך עלינו. אבל שוב, תבינו, הסיפור של אנשים שתולשים את הפוסטרים הפך להיות כלי הסברתי סופר חשוב. אני חושב, נדמה לי, שוב, אני אומר את זה בלי לדעת, נדמה לי שאני הייתי הראשון שאליו וידאו של מישהי שתולשת פוסטרים. זה היה ממש ביום שבו התחילה היוזמה הזו בלונדון, וידאו זה הגיע לאיזה 3 מיליון צפיות או משהו כזה, ומאז נהיה איזה טרנד שגם אני וגם אחרים מעלים כל הזמן, עושים שיימינג לאנשים שתולשים פוסטרים. זה עובד. זה עובד. זה מראה לאירופים, תראו איזה אנשים יש פה, שמבחינתם גם ילד חטוף בעזה הוא כלי פוליטי. ואפילו זה הגיע למקום שהמשטרה בלונדון, שלשום, הוריד הפוסטרים. וזה גרם פה לסערה ענקית, כי הפוסטרים האלה ניתלו באיזו שכונה שיש בה גם מוסלמים, והמשטרה אמרה, אנחנו לא רוצים שזה ייצור מתח. אז הדברים האלה עובדים. יכול להיות שיהיה איזה ילד שרואה סרטון ביוטיוב ויקח את זה קשה. אני חושב שאנחנו נחיה עם זה שהאימא תיחס עלינו ששמנו את הפוסטרים האלה, כי זה מאוד אפקטיבי. ללכת כבר לשלב הבא של תמונות זוועה, אני לא הייתי הולך לשם. גם ראש מובת שאתה השאלה אם זה באמת, אבל אני טען זה מקודם, שזה מייצר סוג של אדישות וריחוק המקום הזה, שאתה חשוף יותר מדי. אפילו אנטי, זה יכול להיות שאלה. ואין לה מיקרופון, תכף אני אתן לעוד שאלות, אל תדאגו, אנחנו ננסה לענות לכולם ככה מהר. יש פה מישהי שפשוט אין לה מיקרופון, והיא שואלת, האם החברים שפנו אליך בשבעה באוקטובר, האם הם עדיין באותה דעה? או שבעצם ההמון של הדעה גם שינה את הדעה שלהם, האם הם עדיין עומדים לצדך בחוויית הסולידריות? ספציפית הם כן. תראו, זה מדהים בעיניי. היום, אפרופו אחד ביום, בפודקאסט שלי היום עשיתי שיחה עם מוחמד מג'אדלה על החברה הערבית. והוא תיאר לי איך החברה הערבית בישראל ראתה את אירועי 7 באוקטובר ואת כל מה שבא אחר כך, ושאלתי אותו גם, תשמע, יש לך משפחה ולהרבה חברים שלך יש משפחה בעזה, מה הם אומרים? והוא אמר לי, עד כמה הם
אנשים שהוא מדבר איתם, כמובן שזה לא, לא, לא כולם, אבל כמה הם נגד חמאס. יש איזה משהו שאנחנו מבינים, שאנשים שחוו טרור איסלאמיסטי קיצוני כזה, במזרח התיכון מבינים, ואחרים לא. אותי זה נורא מתסכל, אבל זה קיים. וגם אנשים שמתנגדים למה שישראל עושה, שיש להם ביקורת על מה שישראל עושה, מבינים שהפעם יש משהו אחר. מבינים שהפעם קרה משהו אחר. מבינים שמי שאחראי לזה זה חמאס. ולכן, בהיבט הזה, אנשים שאני מדבר איתם לפחות, יש להם ביקורת על ישראל. הם לא אוהבים לראות תמונות של מחנה פליטים בג'באליה מופצץ. אבל הם מבינים. האם זה שמאה אלף איש יוצאים לרחוב משנה משהו בדעת הקהל? שוב, כן ולא. אני חושב שאנחנו כבר הגענו למקום שבו כמעט 4 שבועות לתוך המלחמה הזו, ואחרי שכל כך הרבה דברים פורסמו, ובאמת העיסוק הוא בלתי פרופורציונלי בעליל. אם אנחנו רואים את אני יודע מה, את מלחמת האזרחים באתיופיה ובסודן ובמקומות אחרים, הם לא זוכים למעיט מהסיקור שהמלחמה הזו מקבלת. אנשים כבר פחות או יותר מגובשים. עכשיו זה עניין של פשוט לתחזק, כלומר, מישהו נגדנו הוא נגדנו, מי שבעדנו הוא בעדנו, האלה שבאמצע יכולים אולי לנוע מצד לצד קצת, אבל הם הרוב, וזה פשוט לתחזק. אז החברים שלי ספציפית לא שינו את דעתם, יכול להיות שיש אנשים שינו את דעתם לכאן או לכאן, הקרב הזה נמשך כל הזמן, זה באמת קרב. זו באמת מלחמה. טוב, יש לנו עוד שאלות, אתה תצטרך כזה עוד אין טיפה. בעיה. אין בעיה. יש לנו, שי רצתה, אביתר רצתה, פשוט תשאלו. אני רציתי לשאול, אני רואה שיש דיבורים שהולכים וגוברים באירופה, ועכשיו אני ראיתי שזה גם מתרחב לארצות הברית, של ממש גירוש של אנשים שמתבטאים בצורה כזאת. אני יודעת שבגרמניה אסרו לגמרי את כל ההפגנות בעד חמאס ותמיכה בעד חמאס, ושיש להם את המגמה הזאת של המאגרים שהם מחפשים רק תירוצים להעיף אותם. ואתה חושב שזה משהו שבאמת יכול להגיע למקום הזה, או שרק איזשהו איום סרק? לא, זה יכול להגיע למקום הזה. תראו, שוב, זה מתחבר למה שדיברנו, זה כבר לא מלחמה רק בין ישראל לבין חמאס. זה כבר קורה במגרש הביתי של האירופי. יש פה כבר משהו שמתנקז לתוך הרבה מחלוקות ודיונים פוליטיים שהם לא קשורים לישראל. ימין קיצוני מול שמאל קיצוני, מאגרים מול אנטי מאגרים, זה הכל נכנס פנימה. אני לא יודע מה טוב. אני יכול להגיד לכם שבצרפת ניסו לאסור על הפגנות אנטי ישראליות, בסוף לא הצליחו. בגרמניה אסרו עליהם ונכנסים בהם בכל הכוח. אני לא בטוח שהייתי רוצה שבלונדון יאסרו על הפגנות האנטי ישראלים. א', כי שוב, כי יש לזה אפקט הסברתי חשוב לפי דעתי, וב', מתוך הקבוצה הזו של 100,000 איש, אם יגידו להם אסור לכם לצאת לרחוב, אז אולי 99,990 שערו בבית. אבל 10 יחפשו מקום אחר להוציא את התסכול שלהם ואת העצבים שלהם ואת השנאה שלהם, ואני לא בטוח שזה מה שאנחנו רוצים. אז כן, אנחנו רואים איזו הבנה ואיזו נפילה של הסימון שצריך לטפל בבעיות האלה גם בבית האירופי. אני לא בטוח שהאינטרס שלנו זה שיקחו את זה לקיצון, שבו ראינו פה אתמול שחבר בלייבור הושעה, כי הוא אמר בהפגנה שהוא רוצה שמהנהר ועד הים יחיו בשלום ישראלים ופלסטינים. ורק השימוש במונח מהנהר ועד הים הוביל לזה שישעו אותו. כשאנחנו מגיעים למחוזות כאלה, כבר הבריטי הזה שנמצא באמצע והוא אדיש, כבר לוקח את זה אישית, כי הוא אומר, אוקיי, זה כבר בפוליטיקה שלי, זה כבר שמאל נגד ימין, זה כבר דברים שקורים אצלי בבית, ואז אני אוטומטית הולך, אם אני בעד הבן אדם הזה בלייבור, או בעד הפלג הזה בלייבור, אז זה אומר שאני צריך להיות אנטי-ישראלי. עד עכשיו לא כל כך עניין אותי ולא התבטאתי, אבל ברגע שזה כבר הופך להיות משהו שהוא כל כך אינרנטי בשיח הפנימי, אז אני כבר צריך לגבש עמדה. לא בטוח שזה מה שאנחנו רוצים, באופן כללי. ויותר רצית לשאול, חברים, השאלות בצ'אט כבר ענו עליהם, דיברו על האנטישמיות בלונדון, אני לא חוזרת לשאלות שכבר ענו, אני ממשיכה, אולי חלק... אני יכולה לשאול שאלה? בטח, נשאלה. רגע, ויותר דקה, הייתה פה פריצה, פריצה ללא מסך. לא, לא, תשאלי, זה בסדר, אנחנו באווירת זום. השאלה שלי כזו היא שאלה... הכל בסדר. השאלה שהיא שאלה כזו, איך התקשורת הישראלית מצליחה להתמודד
עם טענות שהן הרבה יותר מוצקות לגבי הפרת אמנת ג'נבה, היעדר סיוע הומניטרי, איך אנחנו צריכים להתמודד סביב דבר שהוא הרבה יותר מוצק מאשר עניין של קריאת כרזות או מפגינים? יש לנו בעיה. יש לנו בעיה. כשמפציצים מחנה פליטים בג'באליה, והצבא אומר, הפצצנו מחנה פליטים בג'באליה, כי היה שם מפקד של חמאס. וחמאס יכול לבוא ולהגיד יש 400 הרוגים, ואנחנו יודעים שהמספרים של חמאס הם לא אמינים, אבל בסוף זה מקור המידע שיש בעזה. כלומר, יכולים לסייג את זה עד מחר ב-BBC, בסקאי, בפוקס, במקומות אחרים, זה מקור המידע, אין לך מקור מידע אחר. אז יש לנו עם זה בעיה. המסר שאני חושב שעובד הוא א', שזו מלחמה שנכפתה על ישראל, וזה משהו שצריך להדהד כל הזמן, כולל אירועי 7 באוקטובר. יש קטע מרעיון שנתן הנשיא הרצוג ל-BBC, שלא שודר, ואני מוצא שגם ברעיונות שאני נתתי, אגב, זו תשובה שפשוט אין להם מה להגיד. מה אתם הייתם עושים? מה הייתם עושים? אם לכם היו עושים כזה דבר, איך הייתם מגיבים? אני אומר שנעשית פריסה שיטתית מאמנת ג'נבה, הפרת סעיפים שאנחנו עומדים בהם כביכול. איך ההתמודדות נעשית בפועל? כי התמודד עם סעיפים זה מעט יותר מורכב מאשר להתעמת עם מפגינים למשל. אני אגיד לך משהו. שוב, אני לא בטוח שהצופה הממוצע בבריטניה ובצרפת, מעניין אותו בדיוק איזה סעיף הופר ומה בדיוק אומרת אמנת ג'נבה. אם שואלים, שואלים את זה בגדול. כלומר, אתם מפרים את החוק הבינלאומי. אתם לא מבינים. אני אצטרף אליך פה, השאלה החוקתית היא שאלה הרבה יותר חלשה מהשאלה את הנרטיב הסיפורי. זאת אומרת, יכול להיות שלמשפטנים יהיה שם זה, אבל זה קרב על הנרטיב, זה לא קרב על הסעיף המשפטי. של כן, אבל שייגן, אין ספק ששאלת החוק הבינלאומי היא חשובה. לא, בוודאי. ולכן בוודאי. ישראל צריכה לפחות שיהיה לה את התשובה הבסיסית. ומה זה התשובה הבסיסית? התשובה הבסיסית זה אנחנו מציעים מסדרונות הומניטריים, אנחנו ביקשנו מאנשים להתפנות לדרום, אנחנו מספקים סיוע הומניטרי. זה דבר שלנו כישראלים, אנחנו יכולים להתעצבן על זה, אוקיי? ואני רואה שיח כזה. למה אנחנו נותנים להם סיוע הומניטרי? למה אנחנו מפנים אותם וכדומה? אני מבין את הרציונל, אבל מי שטיפה מסתכל על התמונה הרחבה ומבין שאנחנו צריכים גיבוי בינלאומי כדי להמשיך בפעולה, מבין שאין לנו ברירה. אין לנו באמת ברירה. וככה אנחנו עונים. כלומר, אין לך תשובה אחרת. אתה צריך לעשות את המינימום כדי להגיד, אני עומד בחוק הבינלאומי. אני אתן לנטלי לשאול את השאלה האחרונה ואז אנחנו נסכם. אוקיי, תודה רבה. רציתי לשאול אותך, מקודם באמת הזכרת את כל הנושא של האנטישמיות ושל השואה שהייתה. לפני כמה ימים גל הירש עלה לאום עם טלאי צהוב שבעצם יצר דעות חלוקות בתקשורת כאן בארץ. בלעד ארדן, ורציתי לדעת בתור אחד שחי את כל המצב הזה כרגע באירופה, איך אתה רואה את הצעד הזה? זה לא עובד, ובעיניי, אותי זה גם עצבן ברמה האישית. חמאס הם לא נאצים. לא בגלל שהם לא מחזיקים באידיאולוגיה שרוצה להשמיד יהודים ולהשמיד מדינת ישראל. חמאס הם לא נאצים כי אין להם את היכולות, את התורה הסדורה, זה ארגון פונדמנטליסטי, איסלאמיסטי, קיצוני, על אג'נדה דתית, זה לא אותו דבר. זה ארגון שיש לו אלמנטים נאצים, אפשר להגיד את זה. מה שקרה בשבעה באוקטובר זו מתקפה מזוויעה עם אלמנטים נאצים ללא ספק. אנחנו לא בסרט הזה. יש היום מדינה, יש מדינה חזקה. אנחנו ראינו למשך כמה שעות מה קורה כשאין צבא. ואגב, דבר שחשוב לי להגיד, אני לא בטוח שהישראלים מבינים את עוצמת השבר בקהילות היהודיות בעולם. אנחנו תמיד מסתכלים על איזה מערכת יחסים כזו שצריך קהילה יהודית חזקה בעולם כדי שתהיה ישראל חזקה, נכון? אנחנו צריכים את הלובי האמריקאי, אנחנו צריכים את התרומות. זה גם עובד הפוך. היהודים בעולם צריכים מדינת ישראל חזקה. כי הם צריכים את הרעיון הזה שיש להם מקום מפלט. שאם אנחנו בסוף נגיע למצב של שואה שנייה באירופה, יש להם את הצבא הישראלי, את הקשרים המדיניים הישראלים שיכולים להגן עליהם. ופתאום היהדות בעולם ראתה למשך כמה שעות שהדבר הזה לא קיים. שפתאום אין צבא. שפתאום אנשים נטבחים בבתים שלהם בישראל. אז איך הם אמורים להרגיש עם החיים שלהם כאן? זה שבר ענק שיקח עוד הרבה הרבה זמן לטפל בו. אבל
בהקשר הזה של של האנטישמיות, של השואה, אנחנו לא שם. זה לא אותו דבר. אני מבין את הרצון הישראלי לעשות קשר בין חמאס לנאצים. כי כשלנו, ליהודים, אומרים נאצי, זה פורט לנו על כל המיתרים הכי עמוקים בנפש. וזה שורט לנו את הנשמה. זה לא עובד בעולם. ולהפך, המסר הזה של הקורבן עם הטלאי הצהוב, הגלותי הזה, הוא לא תואם את המציאות. כשאתה רואה טנקים נכנסים בשיירה לעזה, אתה לא יכול לעבוד על אף אחד שאתה אותו יהודי מסכן בגטו, שעכשיו מובא למחנה ההשמדה. אתה גם לא רוצה אגב, אתה גם לא רוצה, הצבא שלך עכשיו בפנים בשביל זה, מה אתה משדר לו? זה גם מרגיש שאין סיפור לספר, נתלים באיזה סיפור שכבר קיים, כולנו יכולים להזדהות, אז צריך להבין מה הסיפור שצריך לספר על האסון שקרה, וזה הסיפור שצריך ללכת איתו. אם אני צריך להגיד במשפט... אנחנו סומכים עליכם. אז אם אני צריך להגיד במשפט, וזה באמת מתחבר למה ששייגל אמר קודם, אפרופו השטח ואפרופו הנרטיב והסיפור, הכלל הראשון בהסברה כמו שאני רואה אותה, know your audience, אוקיי? תכיר את הקהל שלך, תבין מי האנשים שאתה מדבר אליהם, מה עובד עליהם, מה עולם המושגים שלהם, מה הם מכירים, מה יכול להשפיע עליהם, מה שעובד על הקהל הישראלי לא עובד על קהל אחר. להגיד נאצי ולהסתובב עם טלאי צהוב, זה פשוט לא עובד, זה לא עושה כלום לאף אחד, שום דבר. להגיד דאש, כן. להגיד, החבר'ה האלה שצועקים ג'יהאד, או גלובליז דה אינטיפאדה, יתחילו בישראל ואז הם יעברו לדלת ליד ויגיעו אליך הביתה, עובד. להראות להם תולשי פוסטרים, ולהגיד להם, האנשים האלה לומדים איתך, וחיים איתך, והולכים איתך לקניות בסופר, ומבחינתם ילד קטן שנחטף, הוא לא שווה. והיום זה הילד שלי ומחר זה הילד שלך. זה עובד. ואני אוסיף על ילד מפה, זה עובד בשלילה וזה גם עובד בחיוב. כי כשאתה עושה את הכתבה על פסטיבל המוזיקה, ואתה מראיין שם גברים ונשים צעירים, שנראים בדיוק כמו הילדים של האמריקאים, בדיוק כמו הילדים של האירופאים, והם מדברים על זה שהם הלכו לרקוד, ופתאום מה קרה, אתה לא צריך את הזוועה. איך אמרה לי מי ששלחתי את הכתבה שעשיתי על הפסטיבל? היא אמרה לי, הסתכלתי וראיתי את הבת שלי הולכת פה לפסטיבל מוזיקה כזה שנגמר ככה. למה? כי הייתה דומה לה, כי היא נראתה כמוה, כי היא דיברה כמוה, כי הרגשתי את הקרבה התרבותית שמחברת בינינו, אוקיי? ולכן צריך לדבר על זה. אם נשכנע את שבונו דיבר על הבמה, הוא לא סתם דיבר על הבמה, הוא דיבר על הבמה כי הוא הסתכל על השבט של האנשים שהיו במסיבה, והם השבט שלו. הוא אמר, these are our people. נכון? זה האנשים שלנו. בדיוק, זה מה שהוא אמר, זה המילה במילה. ולכן גם צריך לדבר בשפה הזאת, אנחנו כמוכם. וחמאסניקי קשה מאוד להגיד אנחנו כמוכם, זה ממש בלתי אפשרי לדבר הזה, ולכן זה לא רק עובד בנגטיב, זה גם עובד בפוזיטיב, להדגיש את הדומה, וזה מאוד, דבר מאוד נכון, ולפני שאני אגיד תודה לאלעד, תראו אפילו על ההחלטה של הסרט של 47 דקות, אני חושב שזה שהסרט הזה מקבל מעמד מיתי, שרק חלקים רואים אותו, ושהוא לא יצא לכולם ומדווחים עליו, זו החלטה מאוד נכון, אוקיי? כי פתאום זה מעצים את כל מה שיש שם, כולם יודעים שקיים הסרט, עיתונאים ראו אותו, עיתונאים רואים אותו, אבל הוא לא מופץ לציבור. הכוח הזה של הידיעה הזאת שהם ראו את הדבר הזה, לדעתי יותר חזקה מלהפיץ את תמונות הזוועה. זו דעתי בנקודה הזאת, והנה עכשיו שיש הקרנות גם בלונדון שאני שומע, לדעתי מצוין. זאת אומרת, מי שמנהל את זה, מנהל את זה מאוד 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 נכון. בסוף אנחנו מתייחסים על שכבה מסוימת של דעת קהל. והדבר האחרון שאמרתי לכם, יש מלא לקחים להסברה, לכו, תראו בעיניים. אם לא הייתם במיצג של הכיסאות לשבת, לכו תראו בעיניים. לכו תעמדו מול משפחה שיש לה חטופים, תדברו איתם. הכל משתנה. אני לא אומר לכם, סו לכפר עזה ונירוז, כאילו מי שרוצה, זה סבבה, לא יודע, זה עניין שלו. אבל ראיתם בעיניים, דיברתם, אתם בעולם אחר, גם בטיעונים שלכם. בסוף זה מתחיל, יוצא ונגמר ברגש. רגש הוא לא דבר שמקטין את הסיפור. הוא הדרך להעביר, להתחבר למישהו אחר, לא משנה פה או בעולם. ילד, מילה האחרונה שלך לסיכום, ותודה רבה שהצטרפת. אפשר שאלה רגע, בבקשה? ממש קצרה. כן. אני אגיד לך ככה, אני מתרשם שה... כל הסיפור הזה של ההסברה זה מאוד דטרמיניסטי. אתה גם אמרת בעצמך, היכולת שלך להזיז את המחט של אנשים שהם
anyway תומכים בקונספט הזה בגלל האסימטריה בכוח, ואנחנו עם טנקים וכולי, ואתה מפציץ את ג'באליה, אתה לא יכול לשנות את זה. והשאלה היא, האם לא נכון לקחת את זה למישור של מאבק בין ציוויליזציות, ואז לקחת את האסוציאציות של הפיגועים, היה שם עריפת רוב בלונדון שם לפני כמה שנים, והפיגועים רצחנים גם בלונדון וגם במדריד, ולתווך את זה, את הלינקג' הזה, זה מה שאולי יכול לעשות את האימפקט, כי כל מה שגם שי מדבר זה נכון, אבל זה כאילו אורך חיי המדף שלו מאוד קצר. לא, ברור, אז זה בדיוק מה שאמרנו בעצם, שהמטרה היא לייצר לינקג' ברור בין מה שישראל חוותה בשבעה באוקטובר, לבין מה שהאירופים חווים וחוו בטרור דאש וטרור אחר, אוקיי? אל-קאידה או כל דבר אחר. לייצר את הלינקג' הזה, מה שעד היום לא הצלחנו לעשות. לא הצלחנו. כשניסינו לומר לאירופים, הטילים שנופלים עלינו יכולים גם ליפול עליכם. האירופי הממוצע, ויותר מהממוצע, לא קנה את זה. הוא לא קנה את זה. הוא אומר, הם לא יכולים ליפול עליי. כי הסכסוך שלכם הוא משהו אחר. הוא סכסוך שלכם. ועכשיו אני חושב שאחרי 7 באוקטובר, ובמיוחד אחרי ההפגנות, שהם רואים שהאנשים האלה גם נמצאים כאן, נופל להסימו, ויותר אנשים מבינים. עכשיו, לגבי המחט שקשה להזיז, נכון, קשה לשכנע, וככל שעובר הזמן קשה יותר לשכנע, אבל אתה לא יכול לתת להם לשחק על מגרש ריק. הנוכחות שלך היא חובה. היא חובה, כי יכול להיות שאת המאה אלף שצועדים ברחוב אתה לא תשכנע. את הקהילה היהודית והישראלית אתה לא צריך לשכנע, הם כבר איתך. אבל את כל האמצע, אתה לא רוצה שהם יברחו לך. אז גם אם לא תעביר אותם לצד הפרו-ישראלי, אתה לא יכול לתת לצד השני לשחק לבד. וזו החשיבות. וזה קרב. אנחנו במיעוט מספרי, יש שם אנשים עם מאוד, עם הרבה מאוד חשיפה והרבה מאוד כוח. יש מוסלמים מאוד דומיננטיים שהתחנכו באוקספורד ובקיימברידג' ויש להם אנגלית מושלמת. אנחנו במיעוט, אנחנו בנחיתות מסוימת בקרב ההסברה, אבל זה רק הופך את העבודה שלנו לעוד יותר חשובה בהיבט הזה. ורק משפט אחרון אני אגיד אפרופו גם מה ששי גל אמר. אני ראיתי ששאלו פה, קפץ לי כזה פתאום בזה, אם בטוח להסתובב בלונדון, ראיתי כמה אנשים שואלים. כמו בכל מקום, אוקיי? כאילו, זה לא שמישהו עכשיו מסתובב פה ברחוב וישר קופצים ותוקפים אותו. צריך להצניע, להצניע נוכחות ישראלית, להצניע נוכחות יהודית, בטח לא להתקרב להפגנות. זה לא נעים, זו תקופה לא נעימה. יכול תמיד לקרות משהו. אבל להגיד לכם שמסוכן להסתובב ברחוב, לא. ומשפט אחרון, יש לנו איזה נטייה, כשאנחנו אולי קצת פחות מנוסים גם כאנשי תקשורת, לחפש את הסנסציונים, את האמא שבוכה ומתפרקת בדמעות, סליחה, את הוידאו הכי של האש והפצצות והזה. זה עובד פחות בעיניי, מאשר הדבר המינימליסטי האמיתי, הכנות הזו, הדבר שהכי השפיע עליי, ודיברתי באמת עם מי שלא תרצו, חטופים, עם משפחות של נרצחים, של פצועים, חיילים, כל יום אני מדבר עם אנשים, ופוגש והכל. מה שלי פירק את הבטן ואת הנשמה, היה הסרטון שעשינו בחדשות, של החבר'ה הצעירים רוקדים במסיבה. אין שם מחבלים, אין שם פצצות, אין שם רובים, יש שם חבר'ה צעירים רוקדים במסיבה. ואתה רואה בחורה צעירה רוקדת, ולשנייה המסך עוצר וכתוב, נרצחה. ודווקא הדיסוננס הזה, משהו במינוריות, במינימליזם הזה, שהוא לא מזוויע, אבל הוא נוגע בך, הוא חודר אליך, זה האפקט הכי גדול, בעיניי. והשיחות שעשיתי באחד ביום שהכי ריגשו אותי, לא היו של אנשים שהתפרקו לי בבכי בשיחה. להפך. האבא של רוני אשל, שסיפר לי בקור רוח, איך הוא ישב וראה את כל הסרטונים ביום שבת וביום ראשון, ואת כל התמונות, הוא פשוט חיפש את הבת שלו. ואתה מדמיין הורה שלא יודע איפה הבת שלו נמצאת, והוא מקבל סרטוני זוועה של רצח ושל שריפות של אנשים ועריפות ראש, והוא יושב ובוחן כל פריים ומסתכל על כל פלומת שיער כדי לדעת אם הבת שלו שם או איפה היא. הדבר הזה הרס אותי, פירק אותי לחלוטין. לכנות הזו, לאמת הזו, לזה צריך להתחבר. זה יש לו אפקט הרבה יותר גדול מאלף תמונות של תינוקות או אנשים או מה שלא תרצו. וזו בעיניי המטרה, צריכה להיות שכל אחד מאיתנו להתחבר לאמת של הסיפור.
לרגש ה-raw, הגולמי. שם אפשר להשפיע על אנשים, לדעתי. וואו, זו הייתה שיחה מרתקת, באמת. ממש, תודה, אנחנו מקבלים גם תוך כדי, אני מקבל בפרטי, וזה מעניין, מטורף. אז ממש ממש תודה, שי גל, תודה לך. הסטודנטים מחכים לראות אותך. עומד כשהם על ספסל הלימודים. אלעד, תודה על הזמן שלך, תמשיך לעשות את העבודה הטובה. שיתפתי גם את הטוויטר, גם את הפודקאסט שעלה, של אחד ביום. תודה, זה היה מרתק. תודה לכם, ותשמרו על עצמכם, בהצלחה.